יש לו ירידות וריאבל על די עמקות וגם מקוניום. והיא רחוקה מלידה. אז אולי בכל זאת ננתח? זאת הבעיה איתכם, החדשים. ישר לנתח. אתה יודע שאנחנו ילדנו גם עקוזים? תראי, אולי אני חדש ואולי לא מבין. אבל את עושה פה טעות. יש לנו מוניטור לא ריאקטיבי. והאישה רחוקה מלידה. אם את לא רוצה לנתח, אז תקחי אחריות ותשארי עד שהיא תלד. אני חושבת ששכחת את המקום שלך. אני לא שומעת דופק בכלל. יאללה, קיסרי. דחוף, בהול, למה אתם מחכים?